איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? חמישי שמח לכולם. היום אנחנו הולכים לדבר על לוחדים, לוח דרוך. כן, כן, בבנייה הפרטית, ואנחנו הולכים לבקר בבית במרכז, שהיום אנחנו הולכים לקצין לוחדים, לוח דרוך, עושים אותו במפעל, מביאים אותו לשטח ומתקינים אותו מוכן as is, כמובן לפי מידות שביקשו מראש, אז הוא מותקן היום כתקרה של מרתף ברצפה. תראו איך זה הולך, כמובן המתקינים חיצוניים של החברה מספקת את הלוחדים, מאוד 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 מעניין, אז תשארו איתנו, ומי שעדיין לא נרשם בערוץ, אם מעניין אתכם בנייה או שיפוצים, תשקלו להירשם כאן בערוץ, תלחצו על הפעמון ותקבלו את החיוויים לסרטונים היומיים שלנו, וכמובן תבקרו באתר בונים בית, יש שם את הספקים והקבלנים הכי טובים בשוק הבנייה, בזה אנחנו מתרכזים, שיהיה לכם טוב, ותחזרו כמובן להשאיר חוות דעת בבונים בית כדי שלבאים אחריכם יהיה עוד יותר טוב. אז אנחנו איתכם. זהו, כמובן, תענו לי בתגובות מה דעתכם. והשאלה היומית גם היא בנושא לוחדים. מה המשפטים הבאים נכון, אוקיי? לגבי יציקת השלמה, טופינג, הלוחדים. תענו לי א', ב', ג' או ד', התשובה ב', תיאור הסרטון. יאללה חברים, נפסיק בלבל את המוח. מתחילים. בקריאה. איפה אתה? מה קורה? איזה יום. אתה כבר לא בגיל של... איזה יום, חביבי, השם מזורחת, הציפורים מצייצות, השמיים כחולים, והלוחדים זורמים פה כמו מים. תראו מה זה, איזה מטורף. טוב, הבטחנו לכם מהסרטון של שבוע שעבר, הנחה של לוחדים, אז הנה אנחנו כאן, בית פרטי, באזור המרכז. תמשיך. מנוף, לוחד, נעים מאוד. אהלן. תכנון מראש? תכנון מראש, או איזה תכנון, תכנון מטורף מראש. אז מה קורה פה היום? מדבר איתי. מה קורה? אנחנו פה באמת אחרי, אני חייב להגיד שאני מאוד מתרגש. אנחנו פה אחרי הרבה מאוד עבודה של תכנון, מאוד מאוד מפורט פה, גם של האורחים, גם של העומסים, גם של הקורות. כל הדברים האלה הגענו לרגע לאמת, למאני טיים, זוכרים את הקורות שבוע שעבר שיצקנו. הנה הם הקורות האלה, פשוט הלוחד יושב על הקורה מצד ימין ומצד שמאל. אוקיי, הוא מניח אותם פה, החבר'ה פה של ההנחה, עמית והחברים שלו, הם אחראים על ההנחה של הלוחד הזה. יש פה את המפעיל מנופ... המפעיל פה מספר אחד, גולן, מנופי גואטה, אחלה גבר, אהלן גולן. ועמית, אתה רואה, עמית הוא מנהל פה את ההנחה. ועם הכסדה הכתומה, כן, מניחים פה את הלוחדים. שימו לב שיש, תתמקד שם אתו ממצד שמאל, אתה רואה, יש בין הלוחד לבין הנודורה, יש איזה 10-12 סנטימטר. כן. זה לא סתם, הרעיון הוא שאחרי זה אנחנו יוצקים בטון על הכל, מה שקרה טופינג, 5 סנטימטר על הכל, והבטון בעצם יחסה את הכל, ככה בסוף מקבלים תשתית אחת אחידה. מעולה. וזה בעצם תקרה של... זה תקרה של מרתף. של מרתף, שבעצם משתמש את הרצפה של קומת הקרקע. נכון, הלוחד הזה הוא עובי 25 סנטימטר, ועליו יש את טופינג של 5 סנטימטר. מעולה. כמה זמן, זאת אומרת, עכשיו זה מגיע ישירות מהמפעל, לוחד, נכון? נכון, כן. יוצרים את המפעל, לפי המידות שאתה ביקשת מראש. נכון. ועכשיו מפזרים אותם. כמה זמן זה הולך לקחת כל הדבר הזה? זה מנוף, זה יום עבודה של מנוף. זה יום עבודה, לפי דעתי קצת פחות מיום, כי זה סך הכל לא כזה גדול יחסית לכמות שהם עובדים איתה, אבל זה יום עבודה, כן. יום עבודה שלם, אבל זהו, בסוף היום יהיה לנו פה תקרה, אפשר להתקדם קדימה. דלוקס. חבל הזמן. בינתיים אני הייתי פה מהבוקר, לא ראיתי בעיות מיוחדות, פשוט הכל לפי התוכנית. ברוך השם, הכל לפי התוכנית. תמיד בראשון ככה קצת פרפר הלב, אבל בסך הכל לקחנו מידות כמו שצריך. אוקיי. וידינו את המידות כמה פעמים, יש פה כמה גורמים שמעורבים פה בדבר הזה. גם המהנדס של הבית, גם המהנדס של דניה, של דניה סיבור, שהם הספקים פה של, של הלוחדים. יש פה כמה מהנדסים שבאו לבדוק. הרבה עבודות, הרבה באמת תכנון, אבל זה שווה את זה. מאוד, ביום מאוד, אחד, מאוד. אנחנו בסך הכל, המרתף הזה, הקירות שלו, התחילו ב-12-11. היום אנחנו בא, 23. שים לב, בוא נגיד, 10 ימי עבודה, יש לך פה גם קירות, גם חצרות אנגליות וגם תקרה. מטורף. זה קצב שבאמת, אפילו אני לא עומד בו. לגמרי.
פה המכשיר הזה ומצמיד את הלוחדים. כן, כאן הוא כאילו כמו מחפתיים, כן? הוא כאילו מחבר אותם ביחד. תכף תראו עכשיו עם הלום הזה, הארוך הזה, הוא פשוט מזיז את זה לאט לאט שהוא מחבר אותם. עם המפעיל מנוף. כן, ודאי. הנה, עכשיו אנחנו רואים את הלוחה. עכשיו כל לוחה, שים לב, יש לו מספר. אתה רואה את ה... תסתכל פה, 15, מספר 11. אנחנו בעצם, יש תוכנית שהמהנדס של דניה נתן לנו, וכל אחד הוא ממוספר, אנחנו יודעים בדיוק איפה הוא צריך לשבת. עכשיו הוא אומר לו, תעשים לי מספר 10, תעשים לי מספר 1, ואז הוא יודע איפה לשים אותו. בדיוק לפי התוכנית, מאוד לא שווה. שמעת אותו איזה מספר? 9. 9. אתה רואה מה זה בא לפה. אוקיי? יש לנו בעצם 3, באורך 6.90, זה החתיכה השלישית. שלושה לוחדים מכמה? זה 6.90 האור שלו. אוקיי. הוא בא, אני שם אותו פה. כן. ואחרי זה יש לנו את העמוד הזה, שימו לב, העמוד הזה סתם, הוא לא סתם עומד שם באמצע. בקומה למעלה, וזה האתגר הגדול פה בדוחדים, צריך תמיד לתכנן מה קורה למעלה. בניגוד לתקרה רגילה שעושים, אז אנחנו יכולים לגדוח, לשבור, לעשות מה שאנחנו רוצים. כאן הכל חייב להיות מיוחצים לב וחלוחת בנוי, אתה רואה, יש בו חללים כאלה באמצע. נכון. שם יושב, מה זה לוחה בעצם? לוח דרוך. מה זה לוח דרוך? יש כבל, פלדה. כשמותחים אותו לא יודע כמה מגה פסקל, ושים לו גם הוא קעור, אתה רואה שהמלוחד עצמו הוא קעור, תסתכל טיפה, הוא טיפה קעור, בכוונה הוא קעור, כדי שהעומס שהוא מקבל, הוא יתיישר איתו. הבנתי. אוקיי? עכשיו, אי אפשר לגדוח בלוחד. ממש טיפה, לא. כן, בקטנה, אבל... אבל זה קיים. כן, עכשיו, אי אפשר לגדוח בלוחד, אי אפשר לשבור את הלוחד, זה לא... גם בדקה רגילה אי אפשר, כן? אבל זה בטח שלא. לכן הכל חייב להיות פה על המילימטר. כאשר יש לנו, כמו שאמרתי... מה קורה עם תאורה בחשמל בטח אנשים שואלים? אין בעיה, אנחנו עושים פה תקרת גבס. זוכר, אנחנו עובדים רק בגבס, לא יודעים מה זה טיח, עושים הנמכה של 10 סנטימטר, ובעצם... ואז בעצם מקבלים פה את כל הצנרת רצה מתחת לזה. שים לב, תראה איזה יופי מה שדיברנו מקודם עם הקורה, הקורה של הלוחד. כן. איך היא באה אפס עם הנודורה. בלוחד רגיל, השן שלו יוצאת החוצה. היו כמה אנשים ביוטיוב ששאלו, דרך אגב, השן יוצאת, לא יוצאת, אז הנה, היא לא יוצאת, היא יושבת ישר עם הנודורה, אחרי זה נבוא עם הגבס, נעלה עד למעלה ונגמר הסיפור. עכשיו, כמו שאתה רואה, מצד שמאל יש את הנודורה, מה שהראינו בפעם הקודמת, הצד השמאלי, כן, הדופן השמאלי, כן. וזה שומר לנו על החידוד ועל הטרמיות של הבניין. מניחים את זה לאט לאט, אתה רואה איך זה בא בדיוק. אלה המפעילים, אלה לא פועלים שלך, לא, אלה, מה פתאום, אלה של חיצוני, דניה סיבוך. זה, הוא כן. מומחה בזה, אנחנו לא מתעסקים בזה, זה עבודה מורכבת, מסובכת, מסוכנת, ואנחנו לא רוצים. קח טיפה שמאלה. שים לב איך הוא מכוונן אותו. בדיוק. כל הברזלים האלה שאתם רואים בצד, זה המשך של הקומה. זה הברזלים שצריכים לעלות לקומה למעלה, בדיוק. אנחנו חייבים לתת לקומה למעלה המשכיות של הברזל, ולכן כל הברזלים האלה יצקנו אותם ביציקה עצמה. שים לב שבממד אין לוחד, בממד זה תקרה רגילה כי זה ממד. וגם פה בחדר מדרגות אין כמובן חולוחד, כי זה צריך להיות לקומה למעלה. שער התקרה, כן. שער התקרה, כן, ואנחנו בעזרת השם, בסוף היום אתה תקבל פה את כל העסק הזה פה מרוצף בלוחדים. והשלמות יציקה. ביומיים הקרובים עושים בין החורים, עושים את השלמות יציקה רגילה. כן. וזהו. אתם חברים, זה לא בית מרקחת, אין מה לעשות. נכון, אבל זה די בית מרקחת. כן, כן. בוא נגיד את האמת, מבין כל השיטות. עוד משהו חשוב לכל המתעניינים בעם, תסתכל פה, תן פה איזה צילום פה על הקורה, תסתכל איך הקורה מפולסת, ישרה, נקייה. זה קריטי להנחה נוחה של הנוחה. כי אם הקורה היא ככה עם גלים, אז יש כאילו מתחילה לרקוד. בדיוק. אז אנחנו הרענו בעצם לתת איזה פילוס מלא עם לייזרים, הגובה של הקורה הזאת, זה כמו הגובה של זה, והכל בא על מקומו בשלום בעזרת השם. הנה, אתה רואה כמה זמן אנחנו מדברים פה, 3-4 דקות, הנה יש לנו פה... כבר הניחו שני לוחדים. כבר יש לנו עוד שתי לוחדים, הנה, תכף תראה איך הוא מנתק אותם, מנתק את המנוף. כבד מאוד. כבד, כבד. כבד, אין לי מושג כמה שוקל, אבל יש עליו. הנה, שחרר, נגמר. זה מה שאתה יכול להביא? ולמה אתה לא יכול להביא את האי? קרש? אין בעיה. אין בעיה, אז תתחיל את כל השורה. הנה. עכשיו,
זה המשקל? 3-2. זה גם כן... 3-2 טוב. זה העובי של הלוחד, זה האורך. אה? זה הרוחב. כן. בסדר גמור. מה הגדולה? 3 טון 285. רק בזה, עמית. רק בשתי אלה היה טיפה הבעיה של הגודל, כל השאר ברוך השם. רובי פלטה 25, אורך 7-4, רוחב מאוד. כל אחד ברוחב שונה, כמובן, בהתאם לתוכנית. תודה. אל תדאג, אנחנו נסתדר. עמית, אתה בחור טוב, עמית. חברים, נהנתם? חבל הזמן, היה רגוע, מה? רגוע, שקט, תראו איזה יופי פסטורלי. לגמרי. וזה כל הרעיון. אז חברים, תהנו, ניפגש לסרטון הבא, מי שעדיין לא נרשם, פעמון בערוץ, וכמובן קבלנים וספקים. תבואו לבקר, חבר'ה. קבלנים וספקים הכי טובים בבונים בית. חבל, הזמן, מספר אחד. תודה רבה. יאללה גבר. ביי אנשים. This one's for the ride, this one's for who knew I'd make it, just needed some time. This one's for my wife, could've left 1,000 times, just stood by my side. This one's for the grind, I knew it would happen, just had the strength in my mind. To the videos, they thought I was a black guy. It's hard to get over, I'm falling in this world, but I'm fully devoted. I don't take it for granted, that the door's been open. I knew I was different, I knew I was chosen. A breadwinner, but I'm soft-spoken. Authentic like I'm 59, 50, and there's no cap. Let's have a toast to that. Let's have a toast for the real ones. Let's have a toast for the real. Let's have a toast for the real ones. Let's have a toast for the real. Let's have a toast for the real ones. Have a toast for the real. Let's have a toast for the real ones. Have a toast for the They done baptized the bad guy. Still don't follow religion. The fab is not average. The kind's Egyptian.